היא אומרת שאין לאן. אתה מקשיב לה או לאפרת? רגע. אין יציאה משם? נשמע לי לא הגיוני, סתם לא רוצה שתתקרב לבית שלנו. איך יוצאים? לשם? עם האוטו, עם האוטו. לשם. מה? איווה. עם האוטו. אוקיי, תודה. תסתובב אבל איכשהו. תסתובב איפה ששם יש. להסתובב שם אפשר? להסתובב. לא אפשר להסתובב שם.